בית המקדש. בית הכותל. מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה למסגד? ישדר. ישדר? מי מכם פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגש ילד ערבי? ליד הכותל. ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? זעם? זעם? מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים,